אנחנו קצת מסתכלים עכשיו בדעת ותבונה של הבן איש חי. יש פה פתיחה ראשונה, פתיחה שנייה, פתיחה שלישית. הרבה פתיחות יש פה, שכדאי לקרוא אותם. זה לא דברים שהם מיותרים. דברים טובים וחשובים. אבל אני רוצה לדלג על כל הקדמות האלה עכשיו. ולהגיע לפרק א', להתחיל בפרק א' בלי כל ההקדמות, ובעזרת השם, השם יזכה אותנו לחזור גם כן להקדמות וללמוד גם אותם. בסדר? מסכימים? טוב. מתחילים, סייעתא דשמיא. כתב הרב ז"ל בעץ חיים, וזה לשונו. דע כי טרם שנאצלו הנאצלים ונבראו הנבראים, היה אור עליון פשוט ממלא כל המציאות, ולא היה שם מקום פנוי מבחינת אוויר ריקני וחלל, אלא היה הכל ממולא מן אור אין סוף פשוט. ולא היה לו בחינת ראש ולא בחינת סוף, אלא הכל היה אור אחד פשוט, שווה בהשוואה אחת, והוא הנקרא אור אין סוף. ושמו מוכיח עליו שאין בו שום תפיסה, לא במחשבה ולא בירור כלל ועיקר. והוא מופשט ומבדל מכל מחשבות. והוא קודם כל הנאצלים והנבראים והיצורים והנעשים, ולא היה בו זמן, התחלה וראשית, כי הוא תמיד נמצא קיים לעד. אז מי שרוצה, יש ספר של הרב אשלג, יש לנו את זה גם כן פה, תלמוד 10 ספירות, ששם הוא לוקח את הקטע הזה, גם כן זה ההתחלה שם, וכל מילה הוא שם מעריך, יש דף שלם של הסבר על כל מילה, פחות או יותר. כן, כל הספר שלם זה הפסקה הזאת, פחות או יותר שקראנו עכשיו, עוד קצת. אז יש אריכות גדולה בדברים. אבל להגיד את זה בצורה פשוטה וקצרה, אז כביכול המציאות הראשונה שאנחנו מדברים עליה בלימוד של הקבלה, זה מציאות שיש אין סוף, שהאור שלו ממלא את הכל, ואין שום דבר אחר חוץ מזה, וזה מציאות שהיא ההתחלה של הכל, כן? לפני ההתחלה. ככה. אני חושב שגם ככה הווה, אבל זה עניין אחר. בכל אופן, זה הפשטות של הדברים, בסדר? צעד השני לכיוון של בריאה, כאשר עלה ברצונו פשוט לברוא עולמות, להציל הנצלים, להוציא לאור שלמות פעולותיו, הוא לקרוא רחום וחנון וכיוצא בזה, שאם אין בעולם מי שיקבל רחמיו ממנו, איך יקרא רחום? כן? ועל דרך זה שאר הכינויים. אשר זאת הייתה סיבת בריאת העולמות. בסדר? מקובל עליכם? סיבת בריאת העולמות, בגלל שקדוש ברוך הוא רצה להיקרא רחום וחנון וכל הכינויים. בסדר? להוציא לאור שלמות שמותיו, כיוניו, פעולותיו וכו'. טוב. מבחינתנו, אם אתה אומר דבר כזה, תהיה לך חיסרון. בסדר. אז ברמה שלנו, שאנחנו בני אדם, כי יכול, בעיניים שלנו, אם אתה מתאר דבר כזה, זה מראה חיסרון, לא... אז זה מה שנולד מזה, זה החיסרון, שזה הצמצום. כן, אבל בוחר יצר את החיסרון, כן. כי בעצם... אז בגלל שיש פה צורך, כמו שאתה אומר, צורך זה, זה, יש, זה מראה על, על, כל, זה על חיסרון כלשהו. אז לכן, אז זה כבר השלב השני. השלב הראשון, זה שלב שאין בו צורך ואין בו חיסרון. אני חושב יש פה, סליחה שאני אומר, בקטונתי, אבל בהגדרה יש פה בעיה. אתה צודק, ואתה לא היחיד שאומר את זה. אז אני אומר, אני... הגדרה שכביכול פוגעת באור אינסוף, כביכול שהוא רצה שיהיה לו... אז אני שומע מה שאתה אומר, אני לא יודע אם אתה שומע מה שאני אומר. אני אמרתי כבר את התשובה לזה. שיש פה, השכבה הראשונה, העליונה ביותר, שמה זה... יש מציאות, יש מציאות של אור אין סוף שהוא ממלא את הכל ואין בו שום חיסרון ואין בו שום רצון להיקרא בשמות או להוציא לאור משהו. אין פה שום דבר של איזשהו תנועה. אז איך שאני מבין את הדברים, זה המציאות הזאת היא נשארת והיא קיימת לעד. כשאנחנו עוברים לשלב הבא שיש פה רצון להיקרא ולהוציא לאור וכולי, זה כבר שלב, כביכול, שכבה יותר נמוכה. מימד יותר נמוך, מציאות יותר נמוכה.
שכבר שמה יש מקום לצמצום, בגלל שיש כבר רצון להוציא לאור שלמות פעולותיו. זה כאילו בעיה בהגדרה שלנו. בסדר, תקרא לזה בעיה בהגדרה שלנו. אנחנו מגדירים אותו לפי העניין שלנו, ואז זה יוצר את הקונפליקט הזה. בסדר, מסכים. בכל אופן, הוא אומר, הנה אל צמצם אורו במקום אחד ידוע לו, ואז במקום הצמצום נשאר מקום פנוי ואוויר חלל ריקני. עניין הצמצום הזה הוא מה אותו, איך הוא ואיך היה, אין שום בריאה יכולה להשיג ולהבין דבר הזה. בסדר? אז זה הבעיה שאמרת, זה בעיה שאנחנו לא יכולים להבין אותה. יען כי כבר אמרנו דלית מחשבה תפיסה באור אינסוף כלל, כי אינו מושג ונפספס בשום מחשבה וציור, ואין אנחנו יכולים לדבר בו כלום. מה שאנו זוכרים בדיבורנו לשון צמצום, הכל לשקר חיר האוזן, ומשל בדמיון להבין מציאות בריאת העולמות. טוב, בסדר, הזה השלב השני, תמונה שנייה, כמו שהרמח"ל קורא לזה, זה הצמצום. בסדר? שלב השלישי, אחר הצמצום הנזכר אשר נשאר מקום ואוויר פנוי וריקני, כדי שבזה המקום יוכלו להיות שם העולמות הנאצלים, הנבראים, היצורים הנעשים. הנה המקום החלל ההוא היה עגול מכל סביבותיו בהשוואה גמורה, לא היה בתמונה מרובה, אבל זה נמצא, לפי שגם הצמצום היה בחינת עיגול בהשוואה אחת מכל הצדדים. הנה קודם שיציל העולמות, במקום החלל העיגול הזה המשיך אור אינסוף, קו אחד ישר כאין צינור, משלשל ויורד תוך החלל ההוא, וראש העליון של הקו נמשך מן האינסוף עצמו ונוגע בו. עם סיום הקו הזה, למטה בסופו אינו נוגע באור אינסוף, ודרך הקו הזה נמשך ונתפשט אור אינסוף למטה. במקום החלל, הוא הציל וברא ויצר ועשה כל העולמות כולם. קו זה כאין צינור אחד דק, שבו מתפשט ונמשך ממי האור העליון של אינסוף, אל העולמות אשר במקום האוויר והחלל ההוא. בסדר? אז זו התמונה השלישית, שהקו נמשך לתוך החלל. שמת לב שהוא לא אמר האמצע? כי הוא נמצא ברמחל, הוא כן אומר אמצע. ואז יוצר עוד פעם שאלה, כי אם יש אמצע אז יש קצרות. הוא כאן נזר מהמילה הזאת. כן. לא אמר את המילה הזאת. הוא התחיל מהאמצע, כאילו מהנקודה, את העיגולים. כן. טוב. יש לנו פה קצת עריכות שאני... את ההקדמות האלה אני חושב שאתם מסתם מה שכולכם למדתם אותם. מה שאני רציתי להגיע איתכם זה נקודה אחרת קצת. אז אני מדלג פה. ובלי נדר שנזכה יום אחד להתחיל מההתחלה וללכת לפי הסדר של כל הספר. טוב. דברים נפלאים מה שכתוב פה, אבל אנחנו לא יכולים לקרוא את הכל, כי הזמן קצר. Thank you.